עכשיו אני עושה וידאו. national geographic. הנה יש לך פה על המים, שגם נצאים. חוף תל אביב. תראה ביניהם פה על המים. רק לא להפיל אותי, אלי. בואי עוד אליי, אה? כמו בלשן. כדי שאפשר יהיה לצלם אותך. לא יאומן הכמות! ימי החורף בעיר תל אביב. חוף בוגרשוב. לא, איזה חוף אנחנו? גורדון. חוף גורדון. והטבע בשיאו. איפה? הנה הם. וואי, בגל. וואי, איזה יופי! מדהים! חכה לי. אני כמעט נופלת. וואי וואי וואי, פשוט מדהים. national geographic, גלפגוס. תגיד לי, כל שנה זה היה ככה או שזה חדש? מה? הם יותר אבל לא? כל פעם באים, פעמים מפזרים על השלח. גם כנראה יש להם איזה הרצאה על המזח. יאללה, תנו לו בתעופה. יהיה ראש ממשלה שלהם. מי אתה מצביע? הנה, קיבלתי את זה! הנה, מה? חכה. אל תפיל אותי. הנה הם עפים. הולי שיט. אני בסוף יעוף למים. לא בא לי להתרטב עכשיו, די, כבר רטוב. איי. וואי, מה זה הגלים האלה? מה זה? למה אין לי בלנס? אני אגיד לך למה אין לי בלנס, כי אני מסתכלת דרך המצלמה. זו הסיבה. רק ישר, כמוני. זה בגלל שאני מסתכלת על העינית של המצלמה, קשה לי לשמור על הבלנס. וואי, איזה יופי. חכה, אני חייבת לצלם את זה, לא...